זה גם בשביל הזה. תעמדי בצד השני. שגור, אח שלי, אני באצלם כמה שאתה רוצה, אז תעמוד בצד השני של הכביש. גם בשביל הבטיחות שלך וגם בשביל הזה. תעמדי בצד השני. שגור, אח שלי, אני באצלם כמה שאתה רוצה, אז תעמוד בצד השני של הכביש. חבר'ה, תוציאו העלות, אף אחד לא בחוץ. לא מעניין אותי. גם יהודי, גם ערבי, תעמדו בצד.